שלום חברים, בוקר טוב. תלמוד עשר ספירות, חלק ת', פרק א', עוד ז'. אז אנחנו לומדים את הפירושים של הרבש פה, תלמוד הספירות, חלק ת', פרק א', עוד ז'. והוא הביא בפעם הקודמת, הוא הביא ממאמר הקדמה לספר הזוהר, והוא התחיל להסביר את הבירורים ש... בתהליך של ההתפתחות הרוחנית של הבן אדם, בן אדם עצמו. זה חלק מאוד מפורסם מהקדמה לספר הזוהר שבעל הסולם. הוא מתחיל להסביר איך הבן אדם מתחיל מנקודה שבלב, ולאט לאט בונה את בניינו הרוחני. וכאמור, אמרנו שהייתה לרבש קושייה, דבר שכותב בעל הסולם שם בהקדמה, וזה ש... בשלב הזה שבן אדם נמצא בבחינת נקודה שבלב, הוא צריך לעבוד בתורה מצוות, וגם אם הוא עובד בלי כוונה, אז התארה שהתורה ומצוות נותנים לו, גם בלי כוונה, מוביל אותו לבחינה הבאה שנקראת דומם דקדושה. והרבה שאל זה קושייה, והוא אמר, איזה מין דבר זה, איך יכול להיות? שבלי שום כוונה, תורה ומצוות יפעלו פעולה רוחנית על הבן אדם, לרומם אותו למדרגה רוחנית הבאה, שהיא דומם לקדושה. הוא הסביר פה דיוק שלא בהכרח יודעים אותו כשלומדים את, את ההקדמה, וזה שבעל הסולם לא מתכוון, כשהוא אומר בלי כוונה, לעסוק בתורה ומצוות בלי כוונה, שזה מדבר... על שזה שבן אדם יעבוד בכל צורה בתורה המצוות וזה יועיל לו. כי זה הרי במובן מסוים אפשר גם זה טבעי הקושייה הזאת, כי זה נוגד את כל שיטת בעל הסולם מעיקרה. שהרי כל השיטה מדברת על חשיבות הכוונה ושהמעשים חייבים לבוא עם כוונה וכו' וכו'. אז אומר מה הרבש כן, מה כן? כשבעל הסולם כותב בלי כוונה, הוא מתכוון בלי כוונה בכלל. כמו שכתוב בספרים מסוימים שהכוונה שאמורה להיות בן אדם, לבן אדם בסידור התפילה, זה רק האותיות. אבל הוא אומר, זה כמעט לא מצוי במציאות בעולם. אין כזה כמעט דבר שבן אדם באמת עושה דברים בלי כוונה. אז יש שתי אפשרויות, או שהוא עושה בכוונה על מנת לקבל, או שהוא עושה בכוונה על מנת להשפיע. ואנשים שעושים תורה ומצוות בכוונה על מנת לקבל, התורה ומצוות לא פועלים עליהם, גם לא להביא אותם לדומם דקדושה. הוא אומר באמת, אז הסתרה אחראי להתנגדות. היא נותנת לאנשים לעבוד לעשות תורה ומצוות בגלל כל מיני טעמים שהם חושבים שיצא להם מזה. איזה שהם טעמים של קבלה. ולא על זה מדובר. זה נקרא סביבות ירושלים, זה נקרא הקליפות שמסביב ללב. הקליפות שמסביב לנקודה. אבל הוא מדייק פה, וזה דיוק מאוד מאוד חשוב, שלא לזה מתכוון בעל הסולם. אז הוא אומר פה ככה, רוב האנשים לא רואים זאת, אלא מרגישים כבר נתתי יותר מדי לבורא, וחושבים בסתר ליבם כלפי הקדוש ברוך הוא. תראה כמה שנתתי לך כל כך הרבה שעות את התפילה של תפילה ולימוד, ומה נתת לי בחזרה? האם מגיע לי מה שאתה עושה לי? ריבונו של עולם, תראה, אני עושה כל כך הרבה, והכל בשבילך. למה אתה עושה לי כל כך הרבה צרות? אני מאמין בך, ומדוע אתה לא נותן לי מה שאני צריך? זאת אומרת, רוב האנשים הם כבר מתחילים לעבוד קצת, עושים איזה כמה מצוות, וכבר הם חושבים שמגיע להם לדעתם, ולפי הכלים שלהם, המון דברים שנראה להם שהם לא מקבלים. כל אחד לפי מה שנראה לו שהתורה ומצוות היו אמורים לתת לו. כשבפועל זה בכלל לא המטרה. המטרה האמיתית היא לא הדברים מה שאנשים חושבים. אז הוא אומר, יש תיקון מיוחד. שאדם לא יראה את האמת. כולם חושבים שיש להם כל המעלות ויש להם גם אהבה ויראה. ואם אדם עובד קצת בתורה ומצוות, כבר חושב עצמו שהוא צדיק. רק רואה שהשני לא הולך בדרך הישר. וגם שרואה שלפעמים
שהוא לא בסדר, זה לא כל כך נורא. להיות לשני אין שום דבר, ולא יש הרבה. זאת אומרת, שוב, כאן הוא מדבר על אנשים שכן עובדים בתורה ומצוות. הוא אומר שרוב רוב האנשים, כולל הדתיים, שכבר כן מקיימים את התורה ומצוות ברמת המעשה, הם עדיין רוב רובם מהבחינה הרוחנית נמצאים בחוץ לחלוטין מכל ענייני הרוחניות, שזה התכלית האמיתית שהתורה ומצוות היו אמורות להביא אליהן. והבעיה היא שזה מהטבע האנושי, שבן אדם תמיד מרגיש את עצמו שלם, תמיד בטוח, גם אם הוא רחוק מאוד משלמות, הוא תמיד בטוח שהוא שלם לחלוטין, שאצלו הכל בסדר. זה לא רק נוגע לעניינים דתיים, זה נוגע גם לעניינים כלליים, מוסריים. רוב האנשים בעולם הם בטוחים שהם בגדול בסדר. זה כל בן אדם, אחרת הוא לא יכול לחיות, לא יכול להתקיים, אבל לא יכול להמשיך בדרכו. אבל בעניינים האלה של רוחניות, זה מחסום מאוד גדול. כי זה לא נותן לבן אדם לבדוק את עצמו, לבדוק את עצמו ולראות האם הוא צריך להתקדם הלאה. האם יכול להיות שהוא פשוט לא בדרך הנכונה. בין אם זה חילונים, בין אם זה דתיים, זה לא משנה. רוב האנשים בטוחים לחלוטין שהם בגדול קרובים לשלמות, לא רואים צורך לשנות או לתקן את דרכם. ואדרבה, בעניינים הללו, במיוחד אנשים שהם כבר כן דתיים, אצלם זה במשנה תוקף. כי אנשים שהולכים באיזשהו קו דתי מסוים, הם מאוד מאוד משוכנעים שהדרך שלהם היא אמת, ולפעמים אפילו הם בטוחים שזה אמת, אמת אבסולוטית, שאין בלתה. ולכן הם לא ירצו לבדוק ולחקור ולנסות להגיע יותר עמוק ברמה הדתית, למרות שלפעמים יכולים להיות דברים כתובים שחור על גבי לבן, לא כדרכם, אבל הם יהיו מאוד מאוד משוכנעים שהם צודקים. וזה, מהבחינה הזאת, אולי דווקא לאנשים שהם לא דתיים, יותר קל. יותר קל, כי ברגע שבן אדם שהוא לא דתי, הוא מתחבר לענייני הדת, זה פשוט מובן מאליו עבורו, בלתיין, שיש דברים שהוא צריך לבדוק. אבל ברגע שנתקעים על איזושהי מדרגה מסוימת ובטוחים שהמדרגה הזאת היא כבר סוף פסוק, אז משם כבר קשה מאוד להתקדם. אז הוא אומר פה ככה, כלל הציבור סבורים שעושים מצוות בכוונה ראויה. כלל הציבור סבורים שמקיימים תורה מצוות לשם שמיים. תלכו לכל בית כנסת בארץ, תבדקו את הכלל שמה, והם בטוחים שהם מייצגים שלמות, שהם מייצגים דבר שמבחינת המעשים שלהם, מבחינת המעשים כן, אבל מבחינת התכלית של מה אמורים יהודים לעשות, ברוב האנשים, ברוב בתי הכנסת, הם פשוט בטוחים באופן מוחלט, שאם כל עם ישראל היו עושים כמוהם, אז הכל היה כבר טוב, והייתה גאולה, וזה נקרא כל מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו. האמת שזה לא ככה. אבל בוא נראה מה הוא אומר, הם בטוחים שהם מקיימים תורה מצוות לשם שמיים, אבל אמנם לא 100% לגמרי, ככה חושבים רוב האנשים. פה ושם אולי אפשר להוסיף קצת יותר, יותר זמן בתפילה, או יותר דף גמרא ללמוד, או שמישהו מבין הציבור הוא לא לגמרי מקפיד על הכל כמו שצריך, אבל בגדול זה קרוב לשלמות. אבל המצב לא כל כך נורא,
אולי אין אצלם צדיקים שלומדים 24 שעות ביממה, אבל בגדול זה מאוד קרוב בעיניהם למה שבורא עולם דורש. יש הרבה אנשים שאינם מרגישים בתורה מצוות שום טעם, ועל כן אינם רוצים לקיים את תורה מצוות. עכשיו הרבה שאומר הולך לקיצונות השנייה. יש אנשים, כמו שאמר מקודם, שהם כבר מרגישים טעם מושלם בתורה המצוות שלהם. הכל, הם הולכים לבית כנסת כמה פעמים שצריך ביניהם, ומקיימים את כל המצוות מה שצריך, או את רוב המצוות מה שהם צריך לשיטתם. ואלה אנשים שמרגישים טעם מושלם במה שהם עושים. מצד שני, יש את הקיצונות השנייה, שבמובן מסוים היא לא פחות קרובה לאמת או רחוקה מהאמת מהקיצונות הקודמת. וזה אנשים שכבר לא מרגישים טעם בכלל בתורה המצוות. אומרים, מה קורה פה? אני מרגיש שיש פה איזה חיסרון, זה לא נותן לי את מה שאני צריך. ואז הם פורשים לגמרי מהתורה המצוות, כי הם לא מרגישים איזה שום טעם. הם באים לבית כנסת, או לפני כמה דורות, הם או דומיהם באו לבית כנסת, ראו שאין בזה טעם, הם הרגישו שמשהו חסר, ואז עזבו. אבל זה שני צדדים של אותו מטבע הדבר הזה. החילונות לא רוצה להגיד החרדיות מהסוג הזה, הפשטנית, הם לא כל כך שונים זה מזה, הם מייצגים פשוט שני קצוות של אותו דבר. בכל מקרה, יש הרבה אנשים שאינם מרגישים בתור המצוות שום טעם, אבל כן, אינם רוצים לקיים תור המצוות. והרבה שאומר, אובייקטיבית, קשה לעשות בלי טעם. אין מה, בן אדם יכול לעבוד בלי שהוא מרגיש טעם. מישהו הוא מרגיש איזושהי מוטיבציה שנוחפת אותו לעשות משהו. כל אדם שעושה מעשה רוצה שהמעשה יהיה בשלמות. כן, אז הוא מדבר פה, כשהוא אומר את זה, זה כמו משפט מסכם, כי בעצם הוא מדבר על שתי הקבוצות האלה. כל אחד רוצה שלמות, אבל השתי הקבוצות הללו, הם כל אחד מחפש את השלמות שלו בצורה אחרת. האחד הוא מספר לעצמו שכל מה שהוא עושה הוא מושלם, גם אם זה לא ככה, והשני מתוך כנות אומר, טוב, זה לא מושלם, אז אני לא צריך את זה בכלל, זה כבר אין לי בזה שום טעם. אבל כולם רוצים איזושהי השתוות עם הדבר הזה שנקרא שלמות, וזה כשלעצמו סוג של מכשלה. כי שלמות צריך, יש רק במקום אחד, וזה בורא עולם. אבל צריך לדעת, להתמודד עם הקיום המובנה הזה של חסרונות, ולדעת שזה, להוביל שזה יקדם, ולא יתקע על מדרגות שהן לא בהכרח מה שאנחנו אומרים להיות בהן. לכאן או לכאן. בכל מקרה הוא אומר ככה, וזה יש בדיחה. מלך אחד עבר בדרך, וראה גוי חוטב עצים ומזיע. שאל לו, כמה אתה מרוויח ביום? אמר לו, רובל ליום. אמר לו המלך, אתן לך 5 רובל ליום, אבל אל תחטוב עצים, רק תרים את הגרזן ולא יותר. בקיצור, היה בן אדם שהוא עבד, הוא גם מרוויח כסף על העבודה שלו, חטב עצים, אבל הוא גם מרוויח הרגשה של תועלת, שהוא הרגיש שהוא עושה משהו. אחר כך המלך בא ואמר לו, אני מוכן לשלם לך יותר, אבל פשוט אל תעשה כלום, רק תרים את הגרזן וזהו, אבל אל תחטוב את העצים. עכשיו לכאורה זה נראה כמו עסקה טובה, כי הוא הולך להרוויח יותר כסף. חשב הגוי שזה קל מאוד, ושוב, מילים פה גוי לא נאמרות חס ושלום בתור שלילה של או זה מדובר בעניינים רוחניים, לא מדובר בענייני גשמיות. לא להקל ראש בכבודו של אף אדם, מדובר פה על גוי כביטוי רוחני. ואתם רואים שהוא מדבר פה על עובדי השם בסך הכל. הוא לא מדבר על אנשים כאלה או אחרים. חשב הגוי שזה קל מאוד וללא תרחה. אז הוא אמר בסדר, אבל יותר מ5 דקות לא היה יכול. למה? כי הוא לא הרגיש בזה שום טעם. כי כתוב אשר ברא אלוקים לעשות. אדם מוכרח לראות שעושה משהו.
אחרת אינו יכול לעשות. זאת אומרת, ברגע ששודדים מבן אדם את הרגשה שהמעשים, מה שהוא עושה, יש להם איזה תכלית, הוא כבר לא יכול לעבוד. וזה הולך גם בתורה מצוות ככה. אם אנשים לא מרגישים טעם במה שהם עושים, אז יהיה להם מאוד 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 קשה לעשות משהו. וזאת בין היתר הסיבה שאנחנו רואים הרבה מאוד אנשים גם חילוניים במציאות שלנו, כי מרגישים שנשדד מהם הטעם ההגיוני, או לא הגיוני, הנפשי, לעסוק בתורה המצוות. לא רואים בזה טעם. מצד שני, גם אם אחת הסיבות שלא מנסים גם לקדם בכוח אנשים שהם כבר כן עוסקים בתורה המצוות, להגיע למדרגות יותר גבוהות של לשמה, מתוך הפחד שהטעם, גם מה שיש להם בשלו לשמה, הם כבר, כבר יעבדו אותו. ולכן זה מאוד מאוד רגיש הדברים הללו כאן. שלא ירגישו כמו אותו גוי שהם כבר לא מרגישים את הטעם בעבודה שלהם. שברא אלוקים לעשות, הנה, נתן לי תורה מצוות, אני מרוויח בזה ככה וככה וככה דברים בגן עדן, ועכשיו אומרים לי שזה לא ככה, או שזה לא מה שאני אמור לרצות. וכבר בן אדם מתחיל לשאול את עצמו. אז ככה או ככה, המשלים פה הם לא רק לדתיים, הם לא רק לחילונים, הם כל בן אדם במדרגה שהוא להבין את הדברים. אדם מוכרח לראות שעושה משהו. אחרת אינו יכול לעשות. לכן גם העניין הזה של הכוונה הוא כל כך כל כך כל כך חשוב וקריטי לקיומו של עם ישראל. קיומו של התורה מצוות באופן מלא, הרמוני. כי אותם טעמים שציבורים מסוימים יכולים לחשוב שבשבילם זה לא צריך. הם כבר גם ככה עובדים בתורה מצוות, מרגישים שלמים. אז הם שמים את זה בצד, הם מניחים את זה, מזניחים את זה. אבל יכול להיות שהטעמים הללו הם קריטיים לאחים שלהם, לחברים שלהם במקום אחר בעם ישראל. וכשהם לא עוסקים בזה, אז אותם, או שמסתירים את הדברים הללו, או שלא מדברים מהם, כי עבורם זה לא צריך, לשיטתם, אז עבור אחרים נמנע מהם האור, נמנע מהם היכולת לעבוד. יש הרבה אנשים, חילונים, שאם היו שומעים טעמים בתורה ומצוות, של צדיקים או של תלמידי חכמים שהם לא כל כך מוכרים בציבור היום, יכול להיות שהיו מאוד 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 רוצים להתחבר ליהדות. אבל בגלל שהאורות הללו לא מהירים, אז פשוט האור שלהם נמנע מהם. וכמו אותו משל של הבן אדם שביקשו ממנו לעבוד עם הגרזן, רק להרים אותו ולא לעשות שום פעולה, הם מרגישים שאין להם שום מוטיבציה לעסוק בזה. להתחבר ליהדות בכלל. אז למנוע כוונות, למנוע את היכולת להרגיש או לקבל את הטעמים שמתאימים לכל בן אדם במקום שבו הוא נמצא, להתחבר ליהדות זה פשוט למנוע ממנו את הפרנסה הרוחנית שלו. ולהבדיל, כן לספק את הטעמים הללו, זה דבר מאוד מאוד חשוב. בכל מקרה, למשל, אז עכשיו מסביר הרבש את המשל הזה. אדם רגיל להתפלל חצי שעה. אם רוצים להוסיף היום עוד 5 דקות לתפילה, אזי תלוי. זאת אומרת, יש בן אדם שיש לזה רגילות מסוימת. ברגילות הזאת הוא מרגיש טעם. הוא מרגיש כמו אותו גוי שאמרו לו, תרוויח רובה ליום, תעבוד בחטיבת עצים, תעבוד. אז הבן אדם הזה כבר כמו הגוי הזה, במשהו רגיל, הוא כן מרגיש טעם. ואז אומרים לו, בוא תוסיף עוד קצת. תוסיף עוד משהו שאתה לא רגיל. וזה לא משנה אם הוא חילוני או דתי, כל בן אדם יש לו מקום שבו אפשר לבקש ממנו להוסיף. ואז הוא כבר בודק. אזי תלוי. אם יש טעם, אזי נהנה להתפלל. אם אין טעם, אזי 5 דקות נראות אצלו כ5 שנים. וזה כל בן אדם, זה לא משנה איפה הוא, יכול להיות הכי חרדי בעולם, יכול להיות הכי חילוני בעולם. ברגע שמבקשים לבן אדם לעשות משהו מעבר לרגילות שלו, זה מתחלק לשני מצבים. או שהוא מרגיש בזה טעם, ואז הוא אומר, בסדר, מצוין. נראה מה המשכורת, נראה מה התועלת שאתה תיתן לי, ואז אני מוכן לעשות.
אבל אם הוא לא מרגיש שום טעם, זה נראה לו כמו נצח. זה, רואים את זה במיוחד במקומות שהם אנשים לא דתיים מבקשים מהם. יש מקומות, יש מזרמים כאלה ביהדות שמבקשים, יש לך 5 דקות לעשות מצווה, יש לך 2 דקות, דקה לעשות מצווה. הדקה הזאת היא נראית לבן אדם כמו נצח. זה בלתי נסבל מבחינתו. אפילו השנייה של הבקשה הזאת, בוא תשלים עם עניין, בוא תעשה ככה, זה נראה לו פשוט כמו נצח. זה הוא לא יכול לסבול את זה. למה? כי הוא נראה לו שאין בזה שום טעם. אם אומרים לו, יש לך דקה אולי להרוויח מיליון דולר, בטח, בוא נקשיב. זה ההבדל. יש טעם או אין טעם. ומי שאין לו טעם בתפילה בכלל, אכן אינו מתפלל. הרבה שאומר, הוא מאבחן, הוא עושה דיאגנוזה פה של המצב הזה. למה אנשים לא מתפללים? למה אנשים לא מקיים תורה מצוות? כי לא מרגישים בזה טעם. הרבה שמדבר פה בשיא הכנות. זה דבר שהיא כנות שהיא מאוד נדירה. בן אדם שרוב ה... כן, נו, ברור. אם צריך להתפלל בזמן שאדם מרגיש שאין לו אהבה ויראה, זה קשה. וזו יגיעה. כן, זה כמו שאומר הזוהר. איפה נמצא צטרחה? במקום שיש תרחה. כי בן אדם שיש לו תרחה במה שהוא עושה, זה אומר שהוא לא רואה בזה את הטעם. אבל מי שכן מכוון כוונה על מנת לקבל, ודאי אין תפילה ותורה מצוות כאלו מביאים לו טהרה. אז פה הרבש מסיים ככה בציניות. לא ציניות, אבל הוא אומר, מסיים במסר חזק. הוא אומר, אז מי שאנחנו רואים שהוא לא מקיים דברים מסוימים, אנחנו יודעים למה. כי הוא לא מרגיש טעם. יש בזה אלמנט מסוים של כנות. אבל מי שכן מקיימים, צריך לבדוק. מה הטעם שבגללו הם מקיימים? והטעם הזה, אם הוא לא בכוונה הנכונה, צריך לבדוק מי משלם את השכר. כי אם זה על מנת לקבל, הקליפה, מה שנקרא, נותנת לאנשים לעבוד בצורה כזאת. נותנת, אין בעיה. קחו חומרי דלק, קחו מוטיבציה, קחו כמה שאתם רוצים, יכולת לעבוד בצורה כזאת, אבל זה לא מביא לתכלית. רחמנא ליצלן, זה לא מביא לתכלית. מבחינה הזאת, זה נותן לאנשים לעבוד, אבל לא באופן שזה מביא את אותה טהרה מה שזה אמור לתת. זה לא מוביל לרוחניות שזה אמור לתת. מבחינה הזאת, תפיסת העולם הזאת, הסרגלים האלה, שרוב האנשים הדתיים מצויים בהם, שיש איזושהי סקאלה, שיש חילונים שהם הרשעים. כן, אני משתמש בפרפרזה, במונחים קיצוניים, במונחים כביכול ציניים. לעומת זאת יש את החרדים שהם בטוח הצדק איתם והם שוכני גן העדן. הרבה שאומר שזה לא בהכרח כך. זה פשוט לא בהכרח כך, אלא שלפעמים, כן, הדברים יכולים להיות שונים מאוד, והעיקר זה הטהרה הרוחנית. מי שבאמת משיגים טהרה רוחנית, והתורה במצוות פועלת עליהם, באופן שבו זה אמור, זה מתי מעט. זה בודדים בתוך כל הדבר הענקי הזה, בתוך כל ההמון, וזה רק מי שהכוונות שלהם הם באמת לעשות את המעשים של התורה המצוות על התכלית שלשמה הם ניתנו. עכשיו, מה זה אומר? זה מה שכל שאר עם ישראל הם עיוורים שמגששים בקיר. אז דבר ראשון, לצערנו כן. לצערנו, הרבה אנשים או שהרוחניות שלהם נשדדת כמו הציבור החילוני, או שהם עובדים מאוד מאוד קשה ולא בהכרח מתקדמים על הכיוון שאליו הם צריכים בציבור הדתי, ועל שני הדברים האלה מאוד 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 כאב לבעל הסולם ולרבה, שבגלל זה הם גם כתבו את כל הספרים שלהם, וזה כל, לא רק הם, כל הצדיקים כתבו, ולכל דור יש התגברות מאוד קשה ומלחמה מאוד קשה להביא את הדברים הללו לתודעה.
כי לאמון יש את המשוכנעות הפנימית שלו שהדרך שלו היא נכונה, זה דבר ראשון. ודבר שני, לא, זה לא לריק. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר כל בריאה, וכאן פשוט מדברים מה שנדרש מהפרט, פרט שכן רוצה להגיע לתכלית. ולעומת זאת, מה שאנחנו מדברים עליו כאן, זה נקרא הכלל. אז הכלל, מי שמתחבר לכלל, אז כן, הוא כן, זה לא שהוא לא מקבל שום דבר מהעסק בתורה ומצוות, אבל הוא לא מקבל את אותה רוחניות, את אותה תכלית האמיתית שאפשר להשיג ושמיועדת לפרטים שמעוניינים בה. מי שחכם ומסתכל בעין האמת, הוא מבין שהוא יכול להגיע להרבה יותר ולהגיע לתכלית הרבה יותר אמיתית מהיהדות ומהתורה המצוות שלו, אם הוא יקשיב לדברים האלו ולצדיקים האמיתיים. ולכן ברמה הזאת הם מדברים אל פרט, אל פרטים, אל אינדיבידואלים, שיש להם את היכולת להקשיב ולשמוע דברי אמת. אבל לא חס ושלום שמבטלים את עבודת הכלל. זה לא שאומרים, אוקיי, הכלל הרוב הם לא מגיעים לרוחניות הזאת, אז העבודה הזאת שלהם בתורה מצוות היא לא נחשבת בכלל. חס ושלום להגיד דבר כזה, זה לא פשוט לא מה שמדובר. אז צריך להבדיל בין כלל ופרט. כאן מדובר על הפרטים, על הפרטים כנים, פרטים בעלי רצון אמיתי, ואליהם מכוונים הדברים האלה, להקשיב, ואומרים, הנה, בוא תשמע, תקשיב. בכל מכן נמצא, מה הפירוש בלי כוונה? אז עכשיו, מגיע לחזרה לעניין, שמה מתכוון בעל הסולם כשהוא אומר שהתורה ומצוות בלי כוונה יכולים להביא את האדם לטהרה רוחנית של בחינת דומם דקדושה? אז הוא מזכיר פה שהאדם יודע שהוא עושה בלי כוונה על מנת להשפיע. זאת אומרת, מה בעל הסולם אומר תורה ומצוות בלי כוונה? אז שוב, זה לא שלבן אדם עצמו אין כוונה, אלא הכוונה שלו פה היא שכשבעל הסולם כותב שבן אדם שיש לו נקודה בלב והוא עובד בלי כוונה, זה עניין של מודעות. בן אדם שמודע שהוא עושה בלי הכוונה על מנת להשפיע. זאת אומרת, זה בן אדם שהוא שונה מאוד מהכלל. הוא אומר, לא שאני עובד עכשיו בתורה מצוות בלי כוונה לבורא עולם, אלא הכוונה שלי שאני רוצה לזכות לברכה, או שאני רוצה לזכות לגן עדן, או שדברים מהסוג הזה, אלא להפך. כשבעל הסולם מדבר על בן אדם שעובד בלי כוונה, ובלי כוונה הזאת נותן, מגיעה לו לטהרה של דומם דקדושה, הכוונה שלו שהוא יודע שאין לו את הכוונה מה שצריך. הוא אומר, אני יודע שאני עכשיו הולך לבית כנסת, אני יודע שאני עכשיו מתפלל, מניח תפילין, עושה איזושהי פעולה שמצא, אבל אני גם יודע שאני לא מכוון בפעולות האלה לבורא עולם כמו הייתי צריך לכוון. אני יודע שאני לא עושה את זה על מנת להשפיע בצורה מלאה כמו שהיה צריך להיות. והכנות הזאת היא מה שמביאה אותו לדומם לקדושה. זה העניין. ואני נמצא מה הפירוש בלי כוונה? שהאדם יודע שהוא עושה בלי כוונה. עצם הכנות הזאת היא דבר שהוא מקבל על הכנות הזאת את השכר שהוא מגיע למדרגה יותר גבוהה של רוחניות. הכנות עצמה היא חשובה. זאת אומרת, מי שכנה ואומר, אני יודע שאני לא שלם, זה מה שפועל עליו להגיע לדומם דקדושה. נמצא מה הפירוש בלי כוונה? שהאדם יודע שהוא עושה בלי כוונה על מנת להשפיע, וזה כואב לו. אבל גם אם אין לו, גם אין לו כוונה בעשיית התורה המצוות שרוצה למנת לקבל. זאת אומרת, שני דברים דרושים פה. אחד זה שהוא כנה והוא יודע שהוא לא הגיע עדיין להשפעה, והשני שהוא גם מתהר את עצמו מקבלה על מנת לקבל. הוא לא עושה את המעשים האלה בשביל לקבל איזה משהו, להיות רב, או שיכבדו אותו, או שלזכות לאיזה שהם ברכות מסוימות, או שכר מסוים. הדברים האלה, זה המכשלה בשביל להגיע לתכלית האמיתית של יהדות, של התורה. הוא לא רוצה לקבל די יורה. מצד אחד הוא לא רוצה לקבל, ולא רוצה להשפיע דה פקטו.
אז שני הדברים האלה הם קריטיים, הם הכרחיים, בשביל להגיע למדרגה הזאת של בלי כוונה שבעל הסולם מדבר עליה. זאת אומרת, בעל הסולם כתב בכמה מילים והניח שהשומעים או שהקוראים יודעים למה הוא מתכוון. אבל גם בזה, במילים הללו, מאוד קל להבין, מי שקורא את הדברים כפשטם, יכול ממש להבין ההפך מכוונת בעל הסולם. וזה בא הרבש לבאר לנו פה. מה שאין כן, אם יש לו כוונה על מנת לקבל, למשל שמקיים תורה מצוות בשביל כסף או כבוד, וגם בשביל שכר באיזשהו בעולם הזה או בעולם הבא, זה אני מוסיף, כן, אבל כן, הוא מדבר פה על כסף או כבוד, אבל נראה שהוא מתכוון גם כמובן לכל סוג של שכר חיצוני, כבר אין תורה מצוות כאלו יכולים לתאר את חלק הדומם של הרצון לקבל שלו. אז הרבש פה מבאר את העניין הזה ובעצם לוקח את המילים האלה שאמר בעל הסולם, שמי שנמצא בין מדרגת נקודה שבלב ומתחיל לעסוק בתורה מצוות אפילו בלי שום כוונה, כמו שאמר בעל הסולם, הוא מסביר את זה באופן רחב, ומסביר שזה יכול להיות מאוד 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 שונה מהפירוש מה שאנשים יכולים להבין. בכל מקרה, לעבוד בתורה מצוות על מנת לקבל, מבחינה רוחנית, זה לא מקדם, זה לא שלא לשמה שמוביל ללשמה, בשום צורה. ללשמה זה לא מוביל, לרוחניות זה לא מוביל, ולא מוביל ולא יביא אף פעם. כן, אז ביור מאוד מאוד חשוב, העברה חשובה מאוד בדברי הסולם בהקדמה לספר הזוהר. בכל מקרה זה בנוגע למעבר מנקודה שבלב לדומם לקדושה. עכשיו עובר לדבר על המדרגה הבאה. בשיעור שמתאר חלק הדומם של הרצון לקבל, זה כבר דברי הסולם, אבל שוב עם ביורים של הרבש, בשיעור הזה הוא הולך ובונה את תרייג האיברים של הנקודה שבלב, שהיא הדומם דנפש לקדושה. זה המצוות. כן, בן אדם מתחיל לקיים את תורה המצוות על התארה הרוחנית שלהם. כל, כביכול, כל מצווה שהוא מקיים, בונה איזשהו חלק במבנה העצום הזה שנקרא הנפש הרוחנית של האדם, שהיא לא דבר פשוט בכלל, היא מערך עצום של תרי"ג גברים, וכל פעולה שהוא מבצע תורמת ובונה חלק מאותם תרי"ג גברים. לא שיש לנו יכולת להבין או לתאר את כל המורכבות של המבנה הרוחני העצום הזה של הנפשי, אבל אנחנו מאמינים שזה כך. פשוט העיקר פה הוא להבין שהנפש היא לא דבר הומוגני, היא לא דבר חדגוני, אלא מערכת מורכבת ביותר של איברים שיש ביניהם יחסי גומלין וקשרים, כמו הגוף הגשמי של בן אדם. זאת אומרת, אפילו בגוף הגשמי שלנו אנחנו לא מבינים את פעולתו של הגוף, אבל אנחנו יודעים שיש לו מרכיבים שונים. ככה גם ברוחניות הנפש היא דבר מורכב מאוד. דהנה יש לגוף תרי"ג איברים, הנקראים רמ"ח איברים ושס"ה גידים. וזה נמשך מרוחניות, אומר הרמ"ח, זה שורש בענף. היות שהנשמה נחלקת כך, והיא השורש. על כן היא מולידה בענף שהוא הגוף מציאות כזו. כן? הגוף שלנו הוא מציאות שהיא ענף שנמשך משורש רוחני, שהוא הנשמה. וכמו שהגוף הוא מערכת מורכבת של פלאי פלאים של איברים וגידים ותאים ופרטי פרטים, מיליונים של פרטי פרטים, ככה גם הנפש. בגלל זה צריך להבין שאנשים שואלים, למה יש כל כך הרבה תורה מצוות? למה יש תרי"ג מצוות? למה צריך לקיים כל כך הרבה מצוות בתורה? אז התשובה היא כזאת, הנפש היא דבר מאוד מורכב. אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא מבינים. התורה המצוות לא ניתנו לנו סתם ככה בשביל מי שמאמין, כן? לא ניתנו לנו סתם ככה בשביל סתם לגרום לאנשים לעבוד באופן, כן, להעסיק אותם. יש להם שורשים רוחניים, זה האמונה. כל מצווה יש לה שורש רוחני, בדברים שאנחנו לא, אין לנו השגה בהם. עכשיו, את הגוף הגשמי שלנו אנחנו מקבלים במתנה. אנחנו לא צריכים לבנות אותו.
מי שנולד, כל בן אדם שנולד, נולד יש לו ברוך השם גוף, ועם איברים מה שהוא צריך, והוא לא היה צריך לעבוד בשביל לבנות אותם, או שכן היה צריך לעבוד, הוא לא זוכר את זה. אבל את הנפש, בן אדם צריך להרוויח בעצמו, צריך לבנות בעצמו, ולכן הוא צריך לדאוג שכל האיברים השונים של הנפש, או האיברים הכרחיים של הנפש, יעבדו כמו שצריך. ולכן זה מערכת מופלאה, מערכת עצומה, שצריך לעמול בלבנות אותה. זה דבר שבן אדם, כן, כאמור, בכל מקרה הזה, לגבי העניין שיש כל כך הרבה תורה ומצוות, אנשים יכולים להגיד, צריך להבין מה התורה ומצוות האלה מייצגות, מה, במה, מאין הדברים מגיעים. לא שאנחנו מבינים, אבל להאמין, או לפחות לשמוע, את הסיבה לכל המורכבות, אחת הסיבות לכל המורכבות הגדולה הזאת, כל הפרטי פרטים. וכשנשלם בכל תרי"ג מצוות, מבחינת המעשה, שוב, מעשה שיש עליו לפחות את הכוונה המינימלית של ההבנה שצריך לקיים את המעשים בעל מנת להשפיע, גם אם הוא לא יכול, את המעשים בשביל לעשות נחת רוח לבורא, גם אם הוא לא יכול, אף על פי שרואה שאינו יכול לכוון על מנת להשפיע, נשלמו בזה כל תרי"ג איברים של הנקודה שבלב. הוא בונה את התרי"ג איברים שלו, של שהיא הדומם דנפש דקדושה. זה ההתחלה הראשונית של בניין הנפש. שרמח איברי הרוחנים נבנים על ידי קיום רמח מצוות עשה, שוב קיום עם כוונה, עם כוונה מסוימת שלפחות ההכרה בכך שהוא לא עושה את הדברים בעל מנת להשפיע, אבל הוא לא עושה על מנת לקבל. ושסה גידי הרוחנים נבנים על ידי קיום שסה מצוות לא תעשה. אוקיי, אז רמש שוב פה שואל שאלה, יש להבין היטב, האם אדם שאינו יכול לקיים אחד מכל תרי"ג מצוות, אינו יכול להשלים את נשמתו? שואל פה שאלה מאוד קשה הרמש. אומר, רגע, מה? יש הרבה מאוד מצוות. עכשיו, חס ושלום, יכול להיות אנשים שפשוט מבחינה אובייקטיבית לא יכולים לקיים מצוות מסוימות. לא שהם לא רוצים או שהם לא, הם פשוט לא יכולים. אז מה? יהיה חסר להם חלק מנפשם? חס ושלום, זה כמו בן אדם, תחשבו, כן? מה יהיה? ומה התשובה? יש להבין היטב. איך ייתכן שכל אדם יקיים את כל התרי"ג מצוות? אז אומר, יש פה קושייה. הרי באופן אובייקטיבי, זה כמעט לא נמנע שבן אדם יקיים את כל תרי"ג מצוות. למשל, פדיון הבן שייך דווקא אצל ישראל. כהן לא עושה פדיון הבן. מה יעשה לוי? לוי לא יכול לקיים פדיון הבן. זה אחת מתרי"ג מצוות. כן, אפילו מבחינה אובייקטיבית. לא שבן אדם נמנע זאת אומרת, חס ושלום פשוט לא קיים כי הוא לא עשה, אלא פשוט אפילו במצב מושלם. לוי לא מקיים פדיון הבן. ומה יעשה ישראל שנולדה לו בת תחילה? ואפילו יותר פשוט, בן אדם שלא נולד לו בן בכור, אין אצלו פדיון הבן. נמצא שחצרה להם מצווה הזאת? דרך אגב, למיטב זיכרוני הרי גם נותן עוד דוגמאות. נותן דוגמה בזמננו, שחלק מאוד גדול מהמצוות תלויות בבית מקדש. זאת אומרת, כל המצוות הללו שתלויות בקורבנות, בבית המקדש, בכהונה, מה? לא יהיה אפשר לקיים אותם? זאת אומרת, לא מקיימים אותם, ואז מה קורה? זה תרי"ג מצוות, חלק מתרי"ג מצוות. נמצא שחסרה להם מצווה הזאת. שאלה. אלא היות שכלל ישראל נחשבים לגוף אחד. כאן נכללת עניין הערבות. הערבות, צריך להבין, היא לא דבר רק לגשמי, היא לא רק דבר שחס ושלום רק לתועלת מיידית בעולם הזה, אלא הערבות שכל ישראל נכללים ערבים זה בזה, זה עניין רוחני
שכל עם ישראל ערבים זה לזה גם ברוחניות. זאת אומרת, על ידי החיבור לתורה המצוות שהבן אדם באמת עושה ככל יכולתו, הוא מתקלל בכל עם ישראל ונכלל מהמצוות שלהם. זה דבר עצום ומדהים שנאמר פה. דרך אגב, אוקיי, עוד מעט נגיד משהו בנושא הזה, שיש גם מקורות בכתובים לדבר הזה, מאוד מקורות. אז הוא אומר, אלה היות שכלל ישראל נחשבים לגוף אחד, על כן אם אחד אינו מקיים מצווה מטעם שאינו יכול, רבה שומע פה דבר עצום, נחשב לו שמקיים על ידי שאחר מקיים. תשימו לב חברים, זה דבר עצום. מי שלא יכול לקיים תורה ומצוות מסיבות מסוימות, פשוט לא יכול, נחשב לו שמקיים על ידי אחר שמקיים. שימו לב, למשל, בהקשר של מה שאמר מקודם, של אותם אנשים שלא יכולים להתפלל כי אין להם טעם, נעלם מהם הטעם, כי הוא יכול עולה מזה שאם הנשמה הפנימית רוצה ופשוט לא יכול לקיים כי מרגיש שאין לו טעם, אולי ייתכן להגיד שמתקללים, כל עוד מתקללים ברמת הכוונה בכלל ישראל, עולה להם שהם משתלמים במה שחסר להם מעבודת האחרים, מעבודת שאר העולם. זה הדבר ענק שהוא נאמר פה וחשוב מאוד. אבל אם אדם אינו מקיים מצווה מטעם עיקרון, להבדיל, אדם מתוך מודעות אומר, זה לא מתאים לי, אני לא עושה את זה כפרינציפ, לא כי אני לא יכול, אבל אומר, פשוט לא בא לי, שמצווה פלונית אינו רוצה לקיים, ודאי אינו יכול להגיע לתיקונו. אז תשימו לב איזה חידוש עצום. העיקר פה זה הכוונה. זאת אומרת, גם אם בן אדם באמת, מה שנקרא, חילוני, אבל הוא לא מזדהה פנימית כחילוני, הוא אומר, אני הייתי רוצה לקיים. זה, הוא אומר, זה הבדל פער של שמיים וארץ. פער של שמיים וארץ, רבותיי. לפי הרבה שיש פער של שמיים וארץ בין בן אדם שהוא באמת חף ממצוות. אין לו, הוא ערום לחלוטין ממצוות, אבל הוא אומר, אני בפנימיותי. זה לא שאני לא רוצה לקיים, הייתי רוצה, אבל אני לא יודע, אני לא מרגיש יכולת, אבל האמונה הפנימית שלו, שהוא רוצה להיות כלול בכלל ישראל, זה כבר משלים אותו, זה דבר עצום שנאמר פה. נותן לו השלמה, כאילו קיים את הכל, כאילו קיים את הכל. זה הכל תלוי בכוונה. לעומת זאת, בן אדם שבאמת, הוא אומר, אין לי חלק בזה, אני לא רוצה חלק בזה, המצב שלו כבר שונה לגמרי. ובגלל זה, באבונותינו, היצר מתגבר כל כך הרבה לנשל אנשים גם מהמעט הזה. לנשל אנשים גם מהמעט הזה. לא לתת גם את היכולת הפנימית של יהודי להגיד אני שייך לעם היהודי ברמה הדתית, גם אם אני לא מקיים הכל. וזה הקוטב שעליו יש מלחמה עצומה. זה העלינו לפני כמה ימים פוסט שידור מהרב אשל, שהוא כתב שערי הדת ננעלו, ומדבר ובוכה בדיוק על הדבר הזה. למה למנוע מאנשים את ההבנה שגם אם הם לא מקיימים הכל ב-100% בשלמות, שאף אחד לא דורש שלמות, רבותיי, יש פה גדול המקובלים, גדולי המקובלים, הרבש ובעל הסולם אומרים, אנחנו לא דורשים שלמות, אנחנו רק דורשים כוונת הלב. למה לנעול מאנשים את הדבר הזה, למנוע מהם את ההבנה שהם יכולים להתקלל לכל עם ישראל בצורה הזאת, להבין מה דורשים, בסך הכל דורשים את הארת הלב. איזה הבדל בין שני אנשים. אומר פה ככה דוגמת, שרובן יאמר לשימון, אני מאוד אוהב אותך, עד כדי כך שאני יכול לוותר על הכל בשבילך. אומר שימון לרובן, יש לי ממך בקשה קטנה, אל תדבר עם יהודה, מטעם שהוא פועל נגדי. אומר רובן, על זה אינני יכול לוותר. אם אדם אוהב את השני בלב ובנפש, ורק על דבר מסוים אינו יכול לוותר, זו נקראת אהבה? אז הוא אומר, לא לוותר על שום מצווה. אם אתה כבר חבר של הקדוש ברוך הוא, אל תוותר על שום מצווה.
לא ברמה ש... של לעשות. אתה יכול, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יודע, הוא ברא אותנו בשר ודם. לא בהכרח יכולים ברמה אובייקטיבית לעשות הכל. אבל ברמת הכוונה לא להגיד, אוקיי, זה לא שייך אליי, זה אני לא רוצה, המצווה הזאת לא מוצא חן בעיניי. אלא להיות כנה, להגיד, את זה אני לא יכול לעשות, או 99% אני לא יכול לעשות. אבל אני יודע שזה התורה. ולא לוותר על זה. בכל מקרה הוא אומר ככה. רק על עניין הזה שלא לדבר עם אדם פלוני, אינני יכול לוותר. על החלק הזה אני לא יכול לוותר. הוא אומר שמעון, אבל לא אתה רואה שהוא שונא אותי. על דבר קטן אינו יכול לוותר. לכן קשה לי לדבר עם אנשים. מטעם שאסור לומר את האמת. הרבש כבר אומר את זה. זה במשל ברור. כן? אם יש יהודי שאומר, אני, תפילה זה לא החלק שלי. אני בכלל לא... כן? הוא עושה בזה, הוא פועל על נפשו דבר שהוא מוציא את עצמו מכלל ישראל. הוא מוציא את עצמו מכל הערבות הזאת שהייתה יכולה לפעול עליו, שגם אם הוא לא מקיים את התורה המצוות, תשלים אותו במלוא בניינו. זה נורא והיום הדבר הזה. זאת אומרת, מצד אחד זה עצום וגדול, מצד שני זה נורא והיום. מי שמרגיש ומבין את הדברים האלה, מבין איזה כותב יש פה של מלחמה על כלל עם ישראל, שידעו את הדברים האלה. אז הרבה שאומר, לכן קשה לי לדבר עם אנשים. הרבה שאומר, קשה לו, פשוט קשה לו לדבר עם אנשים, זה כואב לו. גם שאסור לומר את האמת. פלוני אומר שרוצה לעבוד את השם במסירות נפש, רק דבר אחד קשה לו, קשה לו שבת. מה זה קשה לשבת? זה לא שמישהו בא ודוחף אותך, אומר לך, תשמור שבת עכשיו. אם אתה לא מקיים את שבת או כל פרטי ודקדוקי, אתה לא יהודי. חס ושלום. לא. אף אחד לא דורש את זה. בסדר, אנחנו יודעים. אתה לא יכול כרגע. אבל אל תבוא ותגיד, אני לא מאמין שצריך. המצווה הזאת היא לדעתי לא שייכת בזמננו, או דברים מהסוג הזה. אל תבוא ותגיד את זה. הוא אומר, אם פוגע בו השכן, כבר אינו יכול לדבר איתו. ממש נפשי כאפה לכל תהיה. אני לא מסתכל על כל החיים שלי כלל, כי רק הרוחניות שווה ממש. אבל בקשר לשכן שפגע בי, אינני יכול לדבר איתו אחרי מה שהוא עשה לי. ככה אומר רבש, לא ברור מה המשל הזה, אבל הכוונה ברורה. אנשים מוכנים מאוד מאוד בקלות לוותר על פשוט חלקים מהחיים הרוחניים שלהם, חלקים מעצמם, מנפשם, בעבור נזיד עדשים. ומזה הרבה שרוצה להוציא פה מהכוונה הזאת, מהדבר הזה, ולהסביר לא לוותר על הערבות וההתקללות בכל כלל ישראל. כמו שכתוב בגמרא, שהכהנים מברכים את העם שנמצא בשדות, גם אם לא יכולים לבוא לבית הכנסת. אז זה בעניין הזה. אני רק רוצה להראות פה שלדבר הזה יש מקורות גם בעוד כתבים של גדולי ישראל. לדעתי הבן איש חי כתב משהו בסגנון הזה, אבל אם נמצא ככה בזמן סביר, בואו נראה. יש פה גם מהרב אלקלעי. גם הרב אלקלעי כתב דבר מאוד דומה, נראה אם אני יכול למצוא את זה בזמן סביר. אם לא, אז נעלה את זה יחד עם הפוסט. אבל הוא כותב על הערבות ההדדית, הערבות של כלל ישראל. הנה, שנייה. נראה, אני יכול למצוא את זה. שנייה אחת. כותב הרב אלקלעי דבר דומה מאוד, שמטעם הערבות אנחנו מתקללים זה בזה, וכל עם ישראל, שלא כל עם ישראל יכול לקיים את כל תרי"ג מצוות, וכותב דבר מאוד מאוד קרוב למה שאמר פה הרבש. אבל אני אשתדל להעלות את זה יחד עם בטקסט, יחד עם השידור.
חברים, בוקר טוב, איסרו חג פסח, שיהיה המשך יום נעים, יישר כוח.